בוקר טוב מקייפ קורל, חברים, מה שלומכם? אנחנו נמצאים בקייפ קורל, פלורידה, המקום הכי גבוה בעיר. אנחנו בקומה 18 במלון ווסט אין, שנמצא בדרום העיר. אתם יכולים לראות לפניכם את כל העיר מדרום לכיוון צפון. העיר שטוחה, עיר של בתים פרטיים, כל בית יושב על דונם קרקע. יש כאן 200 אלף תושבים, והעיר צומחת ללא הפסקה בקצב של מעל 5% בשנה בחמש השנים האחרונות. זה מה שהפך אותה לכל כך אטרקטיבית לנו ולמשקיעים שלנו, ובכלל כעיר. אתם יכולים לראות שהעיר מאוד מאוד מיוחדת, זו עיר שנולדה מתוכננת, יש בה תעלות, אפשר לראות בין הבתים עם סירות, התעלות מחברות מהנהר הגדול למפרץ מקסיקו. כל בית יכול להחזיק, כל בית שנמצא על המים כמובן, יכול להחזיק סירה, ג'ט סקי, ובבתים שיש להם יציאה לים, גם יחתות ששוות הרבה יותר מהבית עצמו. אנחנו עובדים בעיר הזאת בשלוש השנים האחרונות, אנחנו בונים, ובוודאי ראיתם בסרטונים אחרים שלנו, בתמונות, את מה שאנחנו עושים כאן. אנחנו בונים מאפס, קונים קרקעות, בונים בתים, affordable houses, שלושה, ארבעה חדרים, על המים, קרקעות יבשות. אנחנו עושים את זה בקבוצות של משקיעים, קונים קרקע, בונים ומוכרים, ועושים אחלה תשואות לנו ולמשקיעים שלנו. זהו, אנחנו מאוד מאוד אוהבים את העיר הזאת, עיר יפהפייה, פשוט כיף, אין מה לעשות, פלורידה לייפסטייל. להתראות?